אתם רואים באופק? אנחנו רואים הזדמנות. ההזדמנות שלכם היא משאירה אותנו ערים ימים ולילות להגשים לכם חלומות. פרויקטים למגורים, פרויקטים למסחר. הצלחה נבנית בתכנון מוקפד, בהצבת גבולות חדשים, ברדיפה אחר המטרה, ובידיעה שהפרטים הקטנים עושים את ההבדל. מחקר שוק מעמיק, מיקום החלון, הזווית של הנוף, עבודה מול המהנדס, הקשבה לקבלן וירידה לשטח, מציאת שם לפרויקט, למתג אותו נכון ולמכור את החלום, ולסיים את מה שהתחלנו בסטנדרטים הגבוהים ביותר. כי שיווק נדלן מנצח מתחיל בהכרה של השטח כבר יותר מ-30 שנה. זה מה שאנחנו בנויים עליו. קבוצת סנחם מאמינים בפרויקט.